מתאימים גוון מייקאפ. למה את צריכה לשים לב? את גוון הפנים את מתאימה למחשוף שלך. ממש מניחה פה את המייקאפ ובודקת אם הצבע משתלב. במידה ואת מכוסה ויש לך רק צוואר שרואים ולא רואים את המחשוף, כמו במקרה הזה, את מתאימה אותו לצוואר. אבל, קחי בחשבון שהצוואר הרבה יותר בהיר מהפנים. אני עכשיו אקח 3 גוונים של מייקאפ ואנחנו נראה יחד מה הכי מתאים לי, לצוואר. ושוב, במידה הנכונה, במידה המתאימה, לא יותר מדי בהיר, לא יותר מדי כן, כמובן משהו באמצע. בואו נראה. אני עומדת להניח 3 גוונים של מייקאפים על הפנים יחד עם הצוואר ולראות יחד איתכם מה מתאים לי. חכה 5 דקות שהחומר יתמה והתייבש ואני חוזרת אליכם. אוקיי, אני איתכם, שימו לב, תסתכלו טוב טוב, אני כבר רואה. זה בהיר מדי, גם על הצוואר רואים שהוא בהיר כזה. בפנים הוא בהיר, כן? שימו לב. כמה שהוא יתייבש, עדיין צריך להטמיע את החומר. בקצור, הוא בהיר מדי, אתם רואים. אני מנקה את זה. זה מתאים לי לגוון השני, אבל הצוואר הוא בהיר, זאת אומרת שאם אני רוצה לשים אותו, אני אהיה משוזפת. אחר כך, כרגע זה לא מתאים לי. והשלישי... וואלה, השלישי מתאים. תראו איך זה משתלב יפה על הפנים, אני ממש מורחת אותו כדי שתראו, הוא ממש הגוון שלי. על הצוואר גם, אני בכוונה מותחת, מורחת. שימו לב, תראו איך הוא ישתלב, איך הוא ישתלב יפה. הוא ממש נבלע באור שלי, בגוון האור שלי. השלישי מתאים לי. מה דעתכם?